שלום לכם. אני דודו חכימיין. אז לפני שנתחיל, תבחרו לכם מקום יחסית שקט ותשבו בנוח לרגע. ניתן להיעזר בהגבהה מתחת לישבנים או לשבת קרוב לקיר ולהתאמך בו, או אפילו לשכב אם צריך, ולהניח תמיכה מתחת לברכיים. קרה לכם פעם שממש התאמצתם שמשהו יקרה והרגשתם שאתם במאבק, ודווקא כשהרפאתם והנחתם לדבר הוא קרה? בחיים שלנו אנחנו מחפשים ודאות. בדרך כלל עשייה שתבטיח שהתוכנית תצליח. אם זה באיך הבוקר שלנו ייראה, אירוע מסוים, פגישה בעבודה, סדר וארגון יוצרים תחושה של שליטה, והידיעה שהכל ברור לי במחשבות מייצרת שקט פנימי, שמאפשר לנו להתנהל בסביבת העבודה, הבית והחוץ באופן מבוסס יותר. אבל מה קורה כשהדברים לא מסתדרים, מתהפכים, משתנים, מתפרקים, ללא שום תמרור אזהרה? המציאות שלנו היא מראה לכך שקצב השינויים הוא אינטנסיבי, ולעיתים קרובות לא מגיע בהתאמה ליכולת שלנו להגיב באופן מבוסס. מה קורה כשאי הוודאות נוכחת יותר ויותר במרחב שלנו? המתח והלחץ עולים, המחשבות תוכנות, ולעיתים הפחד הכרוני מהלא נודע עשוי להפוך לחרדה. בתרגול המדיטציה היום, ראשית נפנה תשומת לב לגוף הפיזי, לשלד והשרירים. נניח לרגע את כפות הידיים על העיניים למספר שניות, ונחליק אותם לאט עד לסנטר, כאילו שאנחנו שוטפים את הפנים. נחזור על הפעולה הזאת שוב. נניח את כפות הידיים על העיניים, ולאט נחליק אותם עד לסנטר. נעביר את כפות הידיים אל הלב שלנו. נחפש את הולם הלב. נחוש את הקצב של פעימות הלב שלנו. נניח את כפות הידיים על הבטן ונחוש את התנועה שיש בבטן. יכולה להיות תנועה עדינה, מהירה, איטית. אולי לא שמתם לב, אבל עדיין לא הנחיתי לעצום עיניים. עצימת עיניים באופן טבעי קשורה להירדמות, ועשויה להיות מאיימת מעצם אי-הוודאות וחוסר השליטה. היא יכולה לעורר מחשבות, ולכן היא פעולה שדורשת אימון. נמשיך בבחירה של אובייקט מסוים שנמצא מולנו, וננסה להתבונן בו ללא מצמוץ למשך 20 שניות. ואחרי 20 שניות, נעצום את העיניים. זה הזמן לעצום עיניים. בואו נפקח אותם שוב
ונתבונן באותו אובייקט חפץ למשך 30 שניות. נעצום את העיניים שוב ונשאר בעיניים עצומות. תרגול מהסוג הזה עשוי לתמוך בשהייה במדיטציה בעיניים עצומות, כשאנחנו מרגישים קושי לעצום את העיניים. במהלך התרגול, אם תרגישו צורך לפקוח ולעצום שוב או להשאיר איזשהו חריץ קטן להביט דרכו החוצה, אתם מוזמנים. גם מערכת הנשימה שלנו מושפעת ישירות במצבים של אי-ודאות. לכן הפניית תשומת הלב, זאת אומרת לחזור למחשבה על איך אני נושם, איפה יש תנועה בגוף, והאם אני מרגיש בנוח עם הנשימה, חשובה מאוד. נשים לב לנשימה שלנו. איך אני נושם? איפה יש תנועה בגוף? האם אני מרגישה בנוח עם הנשימה? עכשיו, כששמנו לב לנשימה, ניקח שאיפה ללא מאמץ, ובנשיפה נוציא אוויר כמו שעושים מדים על חלון דרך הפה. שאיפה ונשיפה מדים על חלון. נחזור על הפעולה עוד 5 פעמים. שאיפה ונשיפה מדים על חלון. ועכשיו בקצב שלכם. נשימה מהסוג הזה היא מעין הנחה, מאפשרת אולי לפרוק מעט מתח שיצטבר. נחזור לאותה הנשימה טבעית ונשים לב רק למגע העדין של האוויר שנכנס ויוצא עם הנחיריים. בכל פעם שהמחשבה בורחת למה יהיה, מה היה, או כל דבר שהוא לא במה שקורה לי עכשיו, נחזור לאותו מגע עדין של האוויר עם קצות הנחיריים. כי בעצם הישיבה שלנו, עכשיו, זו הוודאות היחידה. אני יושבת ועוצמת עיניים ונושמת ומתבוננת בקצות הנחיריים. נחזור להניח את כפות הידיים על העיניים ונשטוף שוב את הפנים. נגיע לסנטר, עם הזרועות שלנו נחבק את הגוף חזק. נשאר בעיניים עצומות עם החיבוק החזק הזה. ולאט, תוך כדי שנרפה מהחיבוק, נפקח את העיניים. תודה רבה שהצטרפתם אליי.